היום אנחנו נמשיך לראות דוגמאות לשימוש במבחן יחס הנראות המוכלל. אנחנו נתחיל בדוגמה שבה גמרנו בשיעור שעבר, שבה דנו במקרה שבו אנחנו בודקים השערה פשוטה כנגד השערה מורכבת דו צדדית, ומדובר במדגם מהתפלגות נורמלית שהתוחלת איננה ידועה וגם השונות איננה ידועה. וראינו שכשאנחנו משתמשים במבחן יחס הנראות המוכלל, מתברר שהסטטיסטי שמשמש אותנו לקביעת תוצאת המבחן הוא הסטטיסטי שנתון כאן בשקף, כלומר הוא הסטטיסטי שאנחנו יודעים את ההתפלגות שלו. אז מה אנחנו יודעים על ההתפלגות? אנחנו יודעים שהסטטיסטי הזה מתפלג התפלגות F, ולכן אנחנו יודעים בדיוק איך לקבוע את C כך שרמת המובהקות תהיה אלפא, מפני שכדי שכאן יהיה בדיוק אלפא, ה-C המתאים יהיה האחוזון של התפלגות F עם דרגת חופש אחת במונה ו-N מינוס אחד דרגות חופש במכנה. או לחילופין אפשר להשתמש בהתפלגות T, מפני שמה זה בעצם, בואו נרשום על הלוח, מה זה לומר ש-X גג מינוס מיו אפס חלקי S שורש N, מה זה לומר שזה בריבוע גדול מ-C, זה כמו לומר ש-X גג מינוס מיו אפס חלקי S שורש N גדול מ-T אחד מינוס על, סליחה, גדול משורש C, או מינוס X גג מינוס מיו אפס חלקי S שורש N קטן ממינוס C. זאת אומרת, המאורע הזה שמשהו בריבוע גדול מ-C אקוויוולנטי לגמרי למאורע שהערך החיובי גדול מ-C והערך השלילי קטן ממינוס C. ולכן, מאחר ואנחנו יודעים שהסטטיסטי הזה מתפלג התפלגות F עם דרגת חופש אחת במונה ו-N מינוס אחד במכנה, אנחנו יודעים שזה מתפלג התפלגות T עם N מינוס אחד דרגות חופש, אז בעצם מה שהראינו זה שהמבחן המתאים יהיה מבחן שבו אזור הקבלה יהיה X גג מינוס מיו אפס חלקי S שורש N קטן או שווה מ-T עם N מינוס אחד דרגות חופש, אחד מינוס אלפא חצי, זה יהיה אזור הקבלה למבחן ברמת מובהקות אלפא. אתם שמים לב שאתם רועשים? אז אנחנו בזה ראינו שימוש לדוגמה, ראינו בדוגמה הזו שימוש למבחן יחס הנראות המוכלל, ועכשיו אולי אני אתן דוגמה מספרית, ואני אדבר אולי גם קצת באופן כללי יותר על מבחני השערות. הדוגמה המספרית שאני רוצה לקחת היא הדוגמה הבאה. נניח יש לי מדגם בגודל 30 מהתפלגות נורמלית, ונניח חישבתי מהמדגם את S, S קטן זה השורש של S בריבוע, ונניח S היה שווה ל-2, לנקודה 2, וממוצע המדגם היה שווה לנקודה 4. אני רוצה לבדוק את ההשערה החד צדדית שמי הוא קטן או שווה מנקודה 3, לעומת האלטרנטיבה שמי הוא גדול מנקודה 3. עכשיו אני רוצה בעצם לגשת לזה בגישה שהיא בעצם הגישה שאנחנו ניגש מהשיעור הזה ואילך. ואני רוצה להסביר לכם עכשיו מה הפילוסופיה שלנו כתלמידים או כסטטיסטיקאים או כאנשים שמה שאני מצפה מכם עכשיו. אני נתתי לכם עד עכשיו את הבסיס התיאורטי. כלומר, נתתי לכם את הכלים. אמרתי, אם מישהו מכם באמת רוצה להבין בדיוק למה המבחן,
לבדיקת השערה מסוימת הוא בדיוק המבחן המתאים הזה והזה, הוא יכול להשתמש בכלים. אז אמרנו ככה, אם יש לנו מבחן השערה פשוטה נגד פשוטה, יש לנו כלי נהדר שנותן לנו את אזור הדחייה המתאים למבחן בעל עוצמה מקסימלית, וזה הלמה של ניימן פירסון. הרבה פעמים הלמה של ניימן פירסון, כשאנחנו עוברים למבחן פשוט נגד חד צדדי, אומר לנו שלא חשוב מהי האלטרנטיבה החד צדדית, יהיה אותו מבחן, ולכן זה מבחן בעל עוצמה מקסימלית במידה שווה. אז ידענו גם לעשות דבר כזה. אחר כך למבחן שבו היה לנו השערה מורכבת נגד מורכבת, אמרנו יש לנו את הכלי שהוא יחס הנראות המוכלל. אנחנו נראה עוד איזה חלק תיאורטי קטן שאני אתן בהמשך השיעור הזה, אבל בעיקרון בזה סללתי לכם את הדרך לפתור כמעט כל בעיה בעיקרון מבחינת הכלים, מבחינה שאם יש לכם בעיה, אתם יודעים איך להשתמש בכלי המתאים ולמצוא מבחן. אתם מכירים את הדברים הבסיסיים התיאורטיים. עכשיו, מה שיכולתי זה ככה. אם היה לנו את כל הזמן שבעולם, אז הייתי עכשיו לוקחת כל בעיה סטטיסטית שיש, ועוברת איתכם על זה בתור דוגמה, ובזה הייתי משתמשת או בכלי האחד או בכלי השני מכל הכלים, והיינו מקבלים לכל בעיה את הפתרון הטוב ביותר. וכשאני אומרת כל בעיה, אז לדוגמה, מה עם הבעיות הטיפוסיות? בעיה טיפוסית, מדגם נורמלי, השערה פשוטה נגד מורכבת דו צדדית, סיגמה בריבוע ידועה, סיגמה בריבוע לא ידועה. חד צדדית לצד ימין, חד צדדית לצד שמאל. מדגם נורמלי, אמרנו פעם סיגמה כן ידועה, פעם לא ידועה. התפלגות בינומית, התפלגות פואסונית. הייתי לוקחת את כל הדוגמאות. אחר כך שני מדגמים בלתי תלויים מהתפלגות נורמלית עם שונות ידועה. הייתי יכולה על כל אחד כזה לעשות איתכם את הדוגמה, אבל זה לוקח לנו בערך את כל השנה, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. אז מה שעשינו זה אמרנו את הדבר הבא. הלוגיקה ברורה לכם. השתמשנו גם ברווחי סמך שראיתם שמאוד אנלוגיים למבחני השערות, וברווחי סמך כן לקחנו פרטי פרטים. אז עכשיו כל מה שיש זה בעצם טבלה שמסכמת לנו את כל המבחנים, שהיא מאוד הגיונית מבחינה אינטואיטיבית, ואת הטבלה הזו יש לכם בחוברת. הטבלה הזו מופיעה במרבית הספרים, והטבלה הזו למעשה אתם גם תביאו אותה איתכם נניח לבחן, או תשתמשו בטבלה הזו כל מה שאתם לא זוכרים אותה בעל פה, כי בשלב מסוים כל סטטיסטיקאי יודע לשלוף אותה. עכשיו, הטבלה הזו היא מאוד הגיונית, ובתרגילים תקבלו דוגמאות לשימוש בכל אחת מהדוגמאות האלו, ואני היום בשיעור אתן לכם את אחת הדוגמאות האלה, כדי שתראו איך בכלל משתמשים בטבלה הזו, ואיך אני מתייחסת לכל הבעיה. אז הדוגמה שעכשיו אני נתתי היא אחת הדוגמאות, כמו הרבה דוגמאות רבות אחרות, שבה מתאים הפתרון, אחד מהפתרונות שנמצאים בטבלה. ומה, למה זה מתאים? למתאים בטבלה למשהו שבו אנחנו אומרים, אנחנו רוצים לבדוק מי הוא קטן או שווה למי הוא אפס, לעומת מי הוא גדול ממי הוא אפס. או זה אותו דבר כמו לבדוק את ההשערה, מי הוא שווה למי הוא אפס, כנגד מי הוא גדול ממי הוא אפס. עכשיו, אנחנו כתבנו את זה בשתי דרכים. דרך אחת היה שקיבלתי את אזור הדחייה האופטימלי, ואז איך אמרתי? אמרתי את הדבר הבא, אזור הדחייה נראה בצורה X גג גדול מ-C, ואז זה למעשה לא מתאים לבעיה ללוח, כי בעיה ללוח היא בעיה שסיגמה איננה ידועה. הבעיה שסיגמה איננה ידועה, אז אנחנו למעשה לא עשינו אותה, אבל לא היינו עושים אותה במבחן יחס הנראות, היינו מקבלים שאזור הדחייה הוא X גג גדול ממי הוא 0, פלוס T 1 מינוס אלפא, N מינוס 2, N מינוס 1 דרגות חופש, S חלקי שורש N. שזה לגמרי אנלוגי למבחן המתאים שהיה לנו כאשר סיגמה הייתה ידועה, אלא כאן היה כתוב במקום S היה כתוב סיגמה, וכאן במקום T היה כתוב האחוזון של ההתפלגות הנורמלית. אז דרך אחת זה לכתוב תמיד את התוצאה, להגיד, זהו אזור הדחייה. דרך אחרת היא הדרך שמאוד מדברת אליי, כשאני מלמדת בלי בסיס תיאורטי, ומלמדת את הקורס לאנשים שלא כל כך מעניין אותם התיאוריה, אלא מלמדת אותם יותר ככלי את הרצפט, אבל נותנת להם קצת מה בכל זאת האינטואיציה מאחורי הרצפט. ואז אני אומרת להם את הדבר הבא. תשימו לב, מה שכתוב כאן ומה שכתוב כאן מאוד דומה.
זה היה למבחן הדו-צדדי, עכשיו זה המבחן החד-צדדי, ואם אני אכתוב את זה בצורה של אזור דחייה למבחן חד-צדדי, אז בעצם מה שכתוב כאן זה לומר שאני דוחה כאשר זה גדול מ-T, 1 מינוס אלפא, אם אין מינוס 1 דרגות חופש. אז זה, במקרה הזה, אזור דחייה למבחן חד-צדדי, ברמת מובהקות אלפא, כשסיגמה איננה ידועה. מה שכתוב כאן ומה שכתוב כאן זה בדיוק אותו הדבר. האחד אומר, תבדוק אם X גג לא גדול מדי, כשגדול מדי זה כאילו הקונסטנטה שאומרת מה זה גדול מדי. עכשיו, איך השני? והשני מדבר אליי, מה אני בעצם אומרת? אני אומרת ככה, יש לי מה שנקרא סטטיסטי מבחן, ואני הרבה פעמים פלטתי תוך כדי הקורס את המושג סטטיסטי מבחן, ואתם בצדק תמיד עצרתם אותי, אמרתם, עוד לא למדנו, אנחנו לא יודעים על מה את מדברת, כי אני אז דיברתי על סטטיסטי כסטטיסטי כעומד. עכשיו, מה הכוונה בסטטיסטי מבחן? זה אותו ערך שבעצם זאתי הפונקציה, שגם אנחנו קוראים לה פונקציה פיבוטלית, זה אותו דבר שאני יכולה לחשב אותו מתוך המדגם, וזה מה שמשמש אותי אחר כך כדי לבדוק את ההשערה, ואת ההתפלגות שלו אני יודעת. עכשיו, למה זה מאוד הגיוני כשאני מלמדת את זה? אני אומרת בדרך כלל את הדבר הבא, ותראו, אם לא הייתם יודעים את כל הבסיס התיאורטי, כמה בקלות הייתם מבינים וקל היה לי למכור לכם את מה שאני אגיד עכשיו. אז אני אגיע עכשיו לתוצאה הזו בדרך אינטואיטיבית, בלי מבחן יחס הנראות, בלי אופטימליות, וככה, פשוט בדרך אינטואיטיבית. אז מה אני אגיד? אני אגיד את הדבר הבא. יש לי מדגם מהתפלגות נורמלית, אני רוצה לבחון את ההשערה מיו שווה למיו אפס, כנגד מיו גדול ממיו אפס. או מיו קטן או שווה ממיו אפס, כנגד מיו גדול ממיו אפס. אז אני אומרת ככה, ברור שהדבר הטוב ביותר כעמד למיו F, כעמד למיו זה X גג. אז אני אומרת, בואו נסתכל על X גג. אני מסתכלת על X גג, ואני שואלת ככה, כמה הוא רחוק ממיו אפס? כי זאת היא ההשערה שלי. אם ההשערה שלי נכונה, אני אצפה שהדבר הזה יהיה במרכאות קטן. עכשיו, מה אני יודעת? אם השערת האפס נכונה, אז מיו קטן או שווה ממיו אפס. אם השערת האפס איננה נכונה, מיו גדול ממיו אפס. אז אני אצפה שזה יהיה גדול. לכן ברור לי שכמה שזה יותר גדול, זה יותר הוכחה ש-H אפס איננה נכונה. עכשיו, מה זה גדול? אני הרי לא יודעת. אז אני מחפשת איזה אמת מידה, איזה כלי. אז אני אומרת, אם השערת האפס נכונה, אז זה מתפלג התפלגות נורמלית סטנדרטית. אם השערת האפס נכונה, הרי זאת היא התוחלת. לכן אני מצפה שזה יתנהג כמו משתנה נורמלי סטנדרטי. עכשיו, אני לא יודעת את סיגמה, אז בלב ברירה אני משתמשת בזה, ואז גם כן, אם H0 נכונה, אני יודעת מה ההתפלגות שלי. ההתפלגות שלי צריכה להיות T, אם אין מינוס 1 דרגות חופש. עכשיו, אם אני טעיתי ו-H0 איננה נכונה, אז המיו הוא לא מיו 0 כזה, אלא מיו 0 הוא אחר, הוא יותר גדול מזה. ואז הדבר הזה כבר לא מתפלג התפלגות T. וכמה שזה יותר גדול, אז זה יותר הוכחה שבאמת X גג יותר גדול מכפי שאני מצפה, מפני שהוא בעצם בא לעמוד דבר שהוא יותר גדול, ולכן אני אומרת, ככל שזה יותר גדול, זה יותר הוכחה ש-H0 לא נכונה, ולכן טבעי שזה צריך להיות גדול ממשהו כדי שאני אתחת H0. אז אני מסתכלת ואני אומרת ככה, אם H0 נכונה, זאת היא ההתפלגות. אז מה זה נקרא גדול מדי? אני רוצה שההסתברות שאני אפול באזור הדחייה עם H0 נכונה יהיה אלפא. לכן אני אתחה אם הסטטיסטי הזה נופל בהסתברות רק אלפא באזור הדחייה, ולכן אזור הדחייה צריך להיות T עם 1 מינוס אלפא ואין מינוס 1 דרגות חופש. אז ככה הגעתי לאותו דבר, ובדרך כזו אני יכולה להגיע לכל המבחנים הקלאסיים שאתם למעשה תקבלו ותראו בטבלה, והאינטואיציה תעבוד לכם בצורה מאוד ברורה. למשל, בואו ניקח דוגמה שבה יש לי שני מדגמים בלתי תלויים, ואני רוצה לבדוק שהתוחלות שלהם שוות, ואני לא יודעת את סיגמה בריבוע. אז אנחנו נראה את בטבלה שתסתכלו, יש את התוצאה. עכשיו, איך אני בונה דבר כזה? אני אומרת ככה, יש לי מדגם אחד מהתפלגות נורמלית עם U1 וסיגמה בריבוע.
יש לי מדגם שני גם נורמלי, אבל עם מיו 2 וסיגמה בריבוע. אני לא יודעת את סיגמה בריבוע, אז אני אמוד את סיגמה בריבוע. עכשיו, טבעי להסתכל ב-X1 מינוס X2 גג, מפני שזה בעצם העמד הטוב ביותר למיו 1 מינוס מיו 2. אז אני יודעת שזה... עכשיו, אם H0 נכונה, אז מיו 1 שווה למיו 2, ולכן התוחלת של הדבר הזה היא 0. ולכן תחת השרת ה-0 זה משתנה בעל תוחלת 0. והשונות שלו היא סיגמה, שורש 1 חלקי N1 ועוד 1 חלקי N2. ואם אני אציף כאן עמד, אני יודעת שזה מתפלג התפלגות T עם N1 ועוד N2 מינוס 2 דרגות חופש. אז זה מתאים להיות סטטיסטי המבחן, ועכשיו, אם זאת תהיה אלטרנטיבה דו-צדדית, אז אני אומר, מתי זה לא נכון? כשזה או גדול מדי או קטן מדי. אז אזור הדחייה צריך להיות או בצד הקיצוני האחד או בצד הקיצוני השני. לעומת זאת, אם זה רק השערה חד-צדדית, שאומרת שמיו אחד גדול ממיו 2, אז אני מצפה שזה יהיה גדול מזה, ולכן אזור הדחייה צריך להיות רק בכיוון הימני. אז לכן הגיוני שאתם תראו בטבלה שיש באותו ספר, הטבלה אומרת, זה צריך להתפלג T, ולכן אזור הדחייה תלוי בהשערה, או שאזור הדחייה הוא כזה, כשכאן זה יהיה T עם N1 ועוד N2 מינוס 2 דרגות חופש ו1 מינוס אלפא, זה אם זה אלטרנטיבה חד-צדדית, ולא אלטרנטיבה דו-צדדית. אז כל הדברים האלה, כמו שאמרתי, אתם בתרגיל תעברו על כל הדוגמאות, אבל לגבי הנושא הזה גמור. זאת אומרת, לגבי אני כבר, חוץ מהדוגמה שאני עכשיו אעשה איתכם, שהיא הדוגמה היחידה המייצגת, הרעיון צריך להיות לכם ברור. אז בואו נסתכל על הדוגמה הספציפית הזאת, שבה... רק ה-H1 הוא חד-צדדי? ה-H0 במקרה... במקרה הזה שאני לקחתי, ה-H0 הוא מיו 1 שווה למיו 2. עכשיו, יכול להיות השערה חד-צדדית שאומרת מיו 1 קטן או שווה למיו 2, כן, נגד מיו 1, זאת אומרת, יכול להיות חד-צדדי נגד חד-צדדי, חד-צדדי. לא, אבל חד-צדדי נגד פשוט, וחד-צדדי נגד חד-צדדי זה לא תשובה. זה יוצא אותה תשובה. אותה תשובה, כן. טוב, אז עכשיו בואו נסתכל על הדוגמה הספציפית הזאת שיש לנו, ומה שכתבתי לכם כאן למקרה הפרטי הזה, מה שכתבתי למקרה הפרטי הזה, זה את סטטיסטי המבחן, והנה זה הסטטיסטי המבחן. עכשיו, מה יהיה אזור הדחייה במקרה כזה, כאשר מה אני אגיד? היות והאלטרנטיבה היא חד צדדית, אז אני אתחה כאשר זה יהיה גדול יותר מדי, גדול מכפי שאני מצפה. אז עכשיו, אני מחשבת את הסטטיסטי. ומה זה לחשב את הסטטיסטי? זה במקום X גג לכתוב את נקודה 4. במקום U0 לכתוב נקודה 3, במקום S לכתוב נקודה 2, ובמקום שורש N לכתוב שורש 30. אז אם עכשיו נציב את כל זה, נקבל 2.74. זאת היא התוצאה של החישוב הזה. עכשיו אני צריכה להסתכל בטבלה, אם אני מחליטה על רמת מובהקות של 0.5 עם 29 דרגות חופש, אני רואה בלוח שהסטטיסטי הוא 1.7. עכשיו, האם ברור לכם למה אני מחליטה לדחות את H0? למה אני מחליטה לדחות את H0? כי איפה נפל הערך של הסטטיסטי? הערך של הסטטיסטי נפל באזור הדחייה. אני חוזרת, הנה X גג נקודה 4, הנה מיו 0.3, הנה S נקודה 2, N זה שורש 30, והערך של מה שנקרא סטטיסטי המבחן, אם הייתם נותנים את זה למחשב, המחשב היה אומר לכם, ב-T-Statistic value 2.74, ועכשיו אני מסתכלת בלוח, ואני רואה שזה 1.7. למה אני מחליטה לדחות את H0? בואו נחזור לציור בלוח השלישי. הנה התפלגות T. הנה המשתנה שהוא מתפלג T. אזור דחייה הוא כאן. האזור דחייה אומר כאשר זה גדול מהאחוזון המתאים. האחוזון המתאים בדוגמה שלי, אם אתם זוכרים לפי השקף, יצא 1.7. 1.7 זה האחוזון של 95 עבור 29 דרגות חופש.
אז הנה האחוזון כאן בציור, נחזור, הוא 1.7. אבל איפה נפל הערך של הסטטיסטי שלי? הוא נפל איפה? מימין. אם הוא נפל מימין, אז נפלתי באזור הדחייה, לכן אני מחליטה לדחות את H0. מה השאלה הבאה הטבעית ביותר לשאול? כשאני דוחה את H0, אני רוצה לשאול מה ה-P-Value שלי. מה זה ה-P-Value? יגיד לי, אולי יכולתי, כי מה בעצם אני אומרת במקרה כזה? אם אני אמרתי למישהו שדחיתי ברמת מובהקות נקודה 0.5, זה אומר שאני בטוחה, זאת אומרת שיכול היה להיות שדחיתי את H0 למרות שהיא נכונה, והסיכוי לזה היה 5%. אבל אנחנו רואים שאנחנו נמצאים די רחוק מזה. אז בעצם הסיכוי שאני טועה הוא הרבה יותר קטן מאשר נקודה 0.5. ולכן אני לא רוצה להגיד לזה, עברת את המבחן. אני רוצה להגיד, בדוגמה שלנו של אנלוגיה של להיכנס לטכניון, נכנסת לטכניון טוב קדימה, אתה יפה מאוד בתוכו. אז אני רוצה לשאול מה ה-P-Value. אז מה אני עושה? אני מסתכלת, בואו נחזור לציור כאן על הלוח, אם כאן היה לי המספר 1.7, וכאן היה לי המספר שהוא 2.74, אני רוצה לשאול איזה שטח היה מימין ל-2.74, כלומר איזה רמת מובהקות אלפא הייתי צריכה לקחת כדי שזה בדיוק ייפול באזור הדחייה, כדי שזה בדיוק יהיה הגבול, כדי שאני אגיד עכשיו בדיוק עברת, אבל יותר מזה לא יכולת לעבור. אז בלוח, עכשיו אם אתם אומרים למחשב לעשות את זה, המחשב ממש יכול למצוא את הפי המתאים. ברגע שאין לנו, אז אנחנו פשוט מסתכלים בלוח מה שיש. אז אם אני מסתכלת בלוח של התפלגות T, אז אני רואה, יש לי גם את האחוזון של ה-99. האחוזון של ה-99 עם 29 דרגות חופש זה 2.462. לעומת זאת, האחוזון של 995 זה 2.756. עכשיו, איפה נפל הסטטיסטי שלי? הסטטיסטי שלי היה 2.74. איפה נופל 2.74? הוא נופל בין המספר הזה לבין המספר הזה. אז מה זה אומר? זה אומר, אם נחזור עוד פעם לציור שלנו, אם לקחתי את האחוזון ה-99, אז זה עדיין היה ימינה. כלומר, ה-P-Value הוא יותר קטן מאשר 0.1, כי הוא היה ימינה מ-0.1. אז אני יודעת שה-P-Value הוא קטן מ-0.1. אבל אם אני אזוז כבר ל-0.05, אז הוא כבר לא יהיה. אז לכן, הרבה פעמים כשאתם רואים דיווח בספרות, אומרים לכם לא בדיוק מהו ה-P-Value, אבל אומרים קטן מנקודה 0.1. עכשיו, ברור שאין הכוונה, אם זה היה מאוד קטן מ-0.1, אז היו אומרים קטן מ-0.0.0.1. אבל הקטן מ-0.1 פירושו של דבר שזה אולי לא בדיוק 0.1, אבל זה כבר לא 0.0.5. ואז לחוקר המתאים זה כמו מישהו יספר לי, עברתי את הטכניון בציון מעל ל-90. אז הוא לא אומר לי שזה בעצם היה רק 90.5, אבל הוא אומר לי מעל ל-90. אז זה כבר מספיק טוב, אני מקבלת את התמונה הנכונה. וזה, וברור שככל שה-P-Value יותר קיצוני, זה מעין הוכחה יותר גדולה לכך שבאמת היה סביר לדחות את H0. אני הייתי מאוד מבקשת מאנשי השורה הראשונה לא לדבר. טוב, אז עכשיו, בזה, כמו שאמרתי, כמעט גמרנו את הנושא של מבחני השערה, אבל יש לי עוד שימוש, והבטחתי לכם דוגמה לשימוש במבחני יחס נראות מוכלל, שבהם אין לנו מזל, ואנחנו לא יודעים את ההתפלגות של הסטטיסטי. עד עכשיו תמיד אמרתי, אופ, גמרתי עם סטטיסטי שנדעת את ההתפלגות שלו, פעם זה היה התפלגות נורמלית, פעם זה היה התפלגות T. עכשיו, הגדולה של מבחן יחס הנראות, זה שאם אני גומרת בדבר שאני לא יודעת את ההתפלגות שלו, אני יכולה להשתמש בתיאוריה אסימפטוטית. אז קודם אני אכתוב את התיאוריה, אנחנו לא נוכיח אותה, ואחר כך, ברגע שאני אכתוב, אתם לא כל כך תבינו למה אני מתכוונת, אבל הדוגמה שאני אתן בוודאי תבהיר לכם למה אני מתכוונת. אז תיקחו בסבלנות את השקפים הראשונים, ככה בלי הבנה גמורה, אבל אני מבטיחה לכם שבעוד כרבע שעה אתם תבינו את הכל. אז הטענה שלי, הטענה הבאה. אם
אם אני אכתוב את יחס הנראות, הוא הרי פונקציה של כל מיני משתנים מקריים, של כל ה-X'ים שלי. ולא בהכרח... ולא בהכרח אני יודעת... ולא בהכרח אני יודעת את ההתפלגות של הביטוי שנמצא שם, ולכן אני לא יודעת לקבוע מה אזור הדחייה. אז מה שאומרת לי התיאוריה הסימפטוטית, היא אומרת את הדבר הבא. אם אני אקח את הלוג על הבסיס E, זאת אומרת הלוג הטבעי של למדה X, ואני אקח את מינוס פעמיים הדבר הזה, אני אקבל איזשהו ביטוי מתמטי שכולל בתוכו פרמטרים, כולל בתוכו כמובן פרמטרים תחת השרת האפס, ולכן אני יודעת מה הם, כולל בתוכם את המדגם עצמו, אז זה מתפלג בקירוב התפלגות חי בריבוע תחת השרת האפס, כלומר אם H0 נכונה, זה מתפלג, הרי תמיד זה תחת השרת האפס. תמיד כל דבר זה אם H0 נכונה, אזי למה אנחנו מצפים. אז אולי כדאי לכתוב שזה תחת השרת האפס. זה אם H0 נכונה, זה מתפלג התפלגות חי בריבוע עם R דרגות חופש, כשמה זה R? R זה הפרש בין הממד, ואנחנו תכף נראה את הדוגמה, בין הממד של המרחב הכללי, האומגה, לבין המרחב תחת השרת האפס. ואנחנו תכף נראה דוגמה, והדוגמה הזו תבהיר למה הכוונה. אז כרגע אנחנו כאילו עוזבים את הנושא הזה, אבל אנחנו נחזור אליו, והשימוש שלי בנושא הזה הוא במה שנקרא מבחני טיב התאמה. ומה זה מבחני טיב התאמה? זה מה שנקרא באנגלית goodness of fit tests. מבחן טיב התאמה, או מה שנקרא goodness of fit test. אז אנחנו רוצים להשתמש ביחס הנראות המוכלל, ובהתפלגות הזאת שכרגע דיברתי עליה, כדי לעשות מה שנקרא מבחן טיב התאמה. וזה נושא כללי שכולל הרבה מאוד דוגמאות מעשיות, ואני אתחיל כמובן בדוגמה פשוטה, ואם היא פשוטה היא אולי פחות מעשית. מה הכוונה בטיב התאמה? למעשה בהרבה דברים עשינו מבחן טיב התאמה, רק לא קראנו לזה כך. למשל, כשאני נתתי מטבע ואמרתי האם המטבע מאוזן או לא, אז בעצם חשבתי על מודל מתאים שבו מדובר על הסתברות שהיא שווה לחצי, ולכן ציפיתי שיהיה לי כך וכך הצלחות, כך וכך כישלונות. לקחתי את הניסוי, בדקתי האם הניסוי מאמת או מתאים לתיאוריה. אז זה היה מקרה ספציפי של מבחן טיב התאמה. האם הניסוי מתאים לתיאוריה? האם המודל שבאמת טענתי מתאים? עכשיו יש הרבה מאוד מודלים, למשל בביולוגיה, מודלים על תיאוריות גנטיות, שאומרים למשל שאם אתה תיקח אנשים עם עיניים כחולות, ונניח האבא עם עיניים כחולות, והאמא עם עיניים ירוקות, והסבא עם עיניים כאלה, ואלה עם כאלה וכאלה, אז הילדים צריכים להיות בהסתברות כזאת וכזאת כאלה וכאלה. יש הרבה מאוד תיאוריות גנטיות, ואנחנו רוצים לבדוק אותם בדיוק על ידי זה שמצד אחד יהיה לנו המודל התיאורטי, ומצד שני יהיה לנו נתונים, ואנחנו נראה האם יש התאמה. זה מבחן טיב התאמה. אז אנחנו נתחיל במבחן מאוד פשוט של טיב התאמה, ואנחנו נעבור לדברים יותר מורכבים. הדוגמה שאני אקח היא דוגמה שבה רציתי לראות אם קובייה היא מאוזנת. מה זה לראות אם קובייה היא מאוזנת? זה לראות אם התוצאה 1 יש לה הסתברות שישית, אם התוצאה 2 יש לה הסתברות שישית, 3 הסתברות שישית. זה הרחבה של מודל המטבע, אלא שבמטבע היה לנו נורא קל, היה לנו רק או הצלחה או כישלון. ועכשיו יש לנו ניסוי עם 6 תוצאות אפשריות, ולכן זה ניסוי מולטינומי. ומה שמאפיין מבחני טיב התאמה, זה שמספר התוצאות האפשריות זה לא הצלחה או כישלון, זה לא רק כן ולא,
אלא זה הרבה קטגוריות אפשריות, ואנחנו כל תוצאה שמים בתוך הקטגוריה, למשל, ילד עם עיניים כחולות, ילד עם עיניים ירוקות, ילד עם עיניים שחורות וכו' וכו', יש כמה קטגוריות, ויש לנו את ההסתברות התיאורטית לכל קטגוריה, ואנחנו רואים אם מספר המקרים שנפל בקטגוריה במדגם, מאמת או לא מאמת את התיאוריה. אז בדוגמה שלי, אני זורקת קובייה שאני רוצה לבדוק אם היא באמת מאוזנת, אני זורקת את הקובייה, היה לי את הקובייה נניח 200 פעמים, ואני זורקת את הקובייה, ואני מקבלת מתוך ה-200 פעמים את ההתפלגות הזאת. הדוגמה הזו נמצאת דרך אגב בחוברת, אז אתם, מי שנורא רוצה יכול לכתוב את זה, מי שלא מספיק, אז בדיוק הדוגמה נמצאת בחוברת. אז למשל התוצאה אחת יצאה 37 פעמים. התוצאה 2 יצאה 41 פעמים. התוצאה 3 יצאה 30 פעמים. התוצאה 4 יצאה 27 פעמים. התוצאה 5 יצאה 32 פעמים. והתוצאה 6 יצאה 23 פעמים. אתם שמים לב שאם זרקתי 200 פעמים, כל זה צריך להסתכם ל-200. זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד שהקובייה עמדה על, על, על איזשהו קודקוד בלי ליפול עליו. כל אחת מהתוצאות האפשריות האלה מתוך ה-200, היא צריכה ליפול לאחת מתוך 1-6 הללו. מה שאנחנו קוראים, הקטגוריות האלה הן ממצות ומוציאות. ועכשיו אני רוצה לשאול, וזה מה שאנחנו רוצים ללמוד, האם התוצאות האלה מאמתות את ההשערה שהקובייה מאוזנת? אז ה-H0 תגיד שההסתברות של 1 שווה להסתברות של 2 שווה להסתברות של 3 שווה להסתברות של 4 וכולי שווה לשישית. אז זה באופן כללי הרעיון של מבחן טיב התאמה, ואנחנו נעשה כל הזמן את הדוגמה הזאת, אבל עם תיאוריה כללית. זאת אומרת, אני אכתוב את הדבר הכללי, אבל תמיד אני אזכור את הדוגמה כדי להמחיש אותה. אז מה התיאוריה הכללית? התיאוריה הכללית היא ככה, יש לנו איזשהו ניסוי עם K קטגוריות, K תוצאות אפשריות. בדוגמה הספציפית שלי, K היה שווה ל-6. בדוגמה של המטבע, K היה שווה ל-2. יש לי תמיד K תוצאות אפשריות. עכשיו, אני מסמנת ב-PI את ההסתברות ליפול בקטגוריה ה-I-ית. זאת אומרת, כל תוצאה יכולה ליפול אך ורק לאחת מתוך K הקטגוריות, ו-PI זאת היא ההסתברות ליפול בקטגוריה ה-I-ית. כלומר, זו ההסתברות, אני קוראת לה או התוצאה ה-I-ית או הקטגוריה ה-I-ית. אז בדוגמה של הקובייה, למה שווה היה K ל-6, ולמה שווה היה PI בדוגמה של הקובייה, עם השערת האפס נכונה, שישית. זה עם השערת האפס נכונה, ואנחנו רוצים לבדוק אם השערת האפס נכונה. עכשיו, מה שאני עושה, זה יש לי N ניסויים, N תוצאות, וכל תוצאה אני יודעת אם היא נפלה לקטגוריה, לאחת מהקטגוריות. אז מה שמקובל מאוד זה לעשות את הסימון הבא, מסמנים ב-XI את מספר המקרים שנפלו בקטגוריה ה-I-ית. כלומר, XI זה מספר המקרים שנפלו בקטגוריה ה-I-ית. אז למה שווה I הולך מ-1 ועד K של XI? למה שווה מישהו אמר? כן? לא. N. מה זה XI? XI זה כמה, X1 זה בדוגמה שלי כמה פעמים יצא לי התוצאה 1. X2 זה כמה פעמים יצא לי התוצאה 2. אז בדוגמה של הקובייה שלי, אם אני אקח את סכום של כל המקרים האלה, שזה היה אצלי בדוגמה הדבר הזה, אם אני אקח אצלי את כל הסכום הזה, אז X1 37, X2 41, X3 30. וסך הכל, כל ה-X'ים מסתכמים ל-200. אז אולי טעיתי בהעתקה, למי שיש את החוברת? 33. תכף אני אראה. רגע, יש לי כאן, אני חושבת, עוד פעם את ה... באיזשהו מקום כתבתי עוד פעם את התוצאות. טוב,
השישית זה 33. טוב, אז אנחנו נחזור לזה אחר כך. על כל פנים זה צריך להיות שווה ל-N. אז אז עכשיו ככה, אנחנו יכולים לכתוב באופן תיאורטי מה ההתפלגות. תחשבו לדוגמה, נניח באמת על, לא על הקובייה, אלא על צבע העיניים, נניח כחול, ירוק, חום, כחול, ירוק וחום. זה נניח שלושת הצבעים האלה, כחול, ירוק וחום. וכל אחד אנחנו מסווגים, אפילו אם זה לא ברור, אנחנו אומרים, או, אז זה ירוק, או אז זה חום, או זה כחול. אז עכשיו יש לי הסתברויות, פי אחד זה ההסתברות לכחול, פי שתיים זה לירוק, ופי שלוש זה חום. עכשיו אני לוקחת מדגם בגודל N. האם אני יכולה לחשב מה ההסתברות שמתוך N, כך וכך יהיו בעלי עיניים כחולות, כך וכך יהיו בעלי עיניים ירוקות, וכך... אני יודעת לחשב את זה. איך קוראים להתפלגות הזאת, אם אתם יודעים את הפים? ההתפלגות, מה למדתם, איך קוראים לה? ההתפלגות המולטינומית, בדיוק. אז נכתוב עכשיו את ההתפלגות הזאת. ההסתברות ש-X1, מספר המקרים בקטגוריה 1, יהיה שווה ל-X1, וש-XK גדול יהיה שווה ל-XK קטן, כאשר כמובן סכום ה-XI מוכרח להיות שווה ל-N. ההתפלגות הזו ידועה בשם ההתפלגות המולטינומית, והיא שווה ל-N עצרת, חלקי X1 עצרת עד XK עצרת, וכאן ההסתברויות המתאימות P1 בגובה X1 עד PK בגובה XK, כאשר אני כמובן זוכרת שסכום ה-PI'ים צריך להיות שווה למה? סכום כל ה-PI'ים ל-1. זאת אומרת, אתה מוכרח לקחת את כל הקטגוריות כקטגוריות ממצות. לפעמים במקום PK, יש כאלה שכותבים 1 מינוס P1 מינוס P2 עד מינוס PK מינוס 1, ובמקום XK כותבים N מינוס 1 מינוס X2 וכו' וכו'. אז עכשיו בואו נראה למה כתבתי בתחתית השקף א' נון מם סימן שאלה. אתם רואים שכתוב כאן א' נון מם סימן שאלה. קודם כל, מה זה א' נון מם? אתם זוכרים? עמד נראות מקסימלית. למה אני צריכה עמד נראות מקסימלית? מפני שאני מלמדת אתכם עכשיו מבחן טיב התאמה. מהו מבחן טיב התאמה? במבחן טיב התאמה אנחנו בודקים את הדבר הבא. H0 אומרת משהו על ההסתברויות. היא אומרת, למשל, בדוגמה של הקובייה, היא אומרת ש-P1 שווה ל-P6 שווה לשישית. זה למשל היה בדוגמה של הקובייה. באופן כללי, H0 תאמר משהו על ההסתברויות האלה. היא תאמר שלמשל אני מצפה שמספר בעלי העיניים הכחולות יהיו כאלה וכאלה. אז יהיה לי איזשהו P1 שווה ל-P1 0, עד PK שווה לאיזשהו PK 0. תהיה לי איזושהי השערה. ומה תגיד האלטרנטיבה? האלטרנטיבה תגיד שזה לא שווה. ואם זה לא שווה, אז זה משהו כללי לחלוטין. זה אומר שאני לא יודעת מהם הפים. ואם אני לא יודעת מהם הפים, אז זה אומר שאם אנחנו נחזור עכשיו למבחן, אז מה אמר לנו מבחן יחס הנראות? מבחן יחס הנראות אומר ככה, קחי תוצאה של מדגם, במקרה שלי זה התוצאה X1 עד X2 עד XK, ומה הוא אמר? אם את רוצה לבדוק השערה, תקחי את הסופרימום על תטא השייך לאומגה, שזה תת מרחב H0, ותכתבי את הנראות, חלקי הסופרימום על תטא שייך למרחב הכללי של Fx, תטא. זה היה מה שקראנו מבחן יחס הנראות. אז ככה, מי זה F אצלי? ה-X'ים אצלי זה השכיחויות בתאים השונים. זה כמה נפל במדגם, בקטגוריה 1, 2 עד K. אז Fx זה ההתפלגות המולטינומית, פעם זה ההתפלגות המולטינומית תחת H0, ופעם זה ההתפלגות המולטינומית בלי שום מגבלות, כשאני מחפשת את התטא הטוב ביותר, כי אני מחפשת את הסופרימום. אז מה זה לחפש את התטא שנותן את הסופרימום? איך קראנו לתטא שממקסם את הפונקציה הזאת? קראנו לו מה? עמד הנראות המקסימלית. לכן,
כשאני רוצה לחשב את למדה X במבחן ההשערה, קודם אני צריכה לחשב את המונה. עכשיו, מה אני צריכה לעשות כדי לחשב את המונה? בואו נסתכל על ה-F שלי. ה-F שלי זה ההתפלגות המולטינומית. בואו נסתכל על השקף. אבל מה זה להכניס את ההתפלגות המולטינומית תחת H0? זה קל מאוד, כי מה אני עושה? במקום P1, מה אני כותבת? P1, 0. במקום PK, אני כותבת PK, 0. אז המונה, אין לי בעיה איתו. אתם רואים, דרך אגב, זה יהיה המונה, ויהיה לי כאן P1, 0 עד PK, 0. כל החלק הזה של העין הצרת יצטמצם במונה ובמכנה, ממנה שהוא יופיע בשניהם. ההבדל הוא שבמונה זה יופיע עם 0, ובמכנה אני צריכה כאן לשים עמדי נראות מקסימלית. אז עכשיו אנחנו מבינים למה אני שואלת את השאלה, מהו עמד הנראות המקסימלית, מה עמדי נראות מקסימלית של פי 1 עד פי K בהתפלגות מולטינומית. אז אתם רואים לקראת מה אני הולכת. אני הולכת לקראת זה שעכשיו אני אראה לכם את עמדי הנראות המקסימלית, אחר כך נציב אותם בתוך הדבר הזה, ואז מה יקרה לנו? יקרה לנו שכשאנחנו נסתכל על למדה X, נקבל כאן איזה ביטוי, ואנחנו לא ידע איך הדבר הזה מתפלג. עכשיו, מה אומר לנו המשפט? המשפט אומר שאזור הדחייה צריך להיות כשזה קטן מ-C. ומה זה C? C צריך להיות ככה שההסתברות לדחות תחת H0 צריכה להיות שווה לאלפא. איך אני אמצא את C? אני לא יודעת את ההתפלגות של הדבר הזה. אז אני אשתמש בתיאוריה הסימפטוטית ואני אגיד, תחת H0 הסימפטוטית מינוס פעמיים לוג הדבר הזה מתפלג חי בריבוע. אז אני אקח את מינוס פעמיים לוג הדבר הזה, ואני יודעת שהוא מתפלג חי בריבוע, ואז אני יודעת איך למצוא את ה-C, מפני שזה יהיה האחוזון המתאים בהתפלגות חי בריבוע. אז את כל זה אנחנו הולכים לעשות, אבל מאחר יש לנו המון שלבים בדרך, מאחר ויש לנו המון שלבים בדרך, אני פחדתי שאתם פתאום באיזשהו שלב תשכחו לאן אנחנו הולכים ומאיפה אנחנו באים. אז קודם כל אני רוצה שתדעו מאיפה באנו ממבחן גודנס סופית. למה עשינו אותו? כי אנחנו רוצים לראות שימוש, אבל זה שימוש חשוב לכשעצמו, למבחן יחס הנראות ולתיאוריה הסימפטוטית. כדי לחשב את למדה X, אנחנו צריכים עמדי נראות מקסימלית. אז עכשיו במשך שתי דקות או שלוש דקות נהיה עסוקים בעמדי נראות מקסימלית, אל תחשבו שאנחנו חזרנו אחורנית ואנחנו עוסקים בתורת העמידה, אלא אנחנו עדיין ממשיכים במבחני השערות. אז בואו נעשה את העמדי נראות מקסימלית. עכשיו, איך אתם זוכרים עשינו עמידת נראות מקסימלית? אמרנו, במקום לגזור את הביטוי הזה שהוא ביטוי מסובך, אנחנו גוזרים את מה? את הלוג. אז בואו ניקח את הלוג של הדבר הזה. אז הנה, אני לא לקחתי את הלוג עם ה-N, אלא רק לקחתי את החלק הרלוונטי. אז הנה יש לי את סכום, עכשיו תשימו לב, אני כתבתי את זה לא בצורה של PK, אלא כתבתי בצורה, אני חוזרת רגע, נכתוב את זה כאן על הלוח, אני כתבתי את זה בצורה P1 בגובה X1, PK בגובה X, XK מינוס 1 X, וכאן כתבתי 1 מינוס P1 מינוס PK מינוס 1 בגובה n מינוס x1 מינוס xk מינוס 1. לכן, זה נראה לכם שונה ממה שכתבתי קודם. כאן השארתי את זה בכל זאת שווה ל-xk. אז עכשיו אנחנו לוקחים את הלוג של הדבר הזה. הסיבה שכתבתי את זה על השקף בצורה הזאת, זה כדי שבגזירה אנחנו נזכור שכשכתוב כאן pk, הרי כאן כתוב pk, אז נזכור שזה בעצם פונקציה של הדברים האלה. אז אם לא היינו כותבים את זה בצורה הזו, היינו בטעות גוזרים ביחס לפי 1, ולא היינו שמים לב שגם זה פונקציה של פי 1. אז לכן כתבתי את זה בצורה הבאה, אז הנה יש לנו על השקף את הפונקציה שאותה אני צריכה לגזור. כמה פעמים אני צריכה לגזור את הפונקציה הזאת? K מינוס 1 פעמים, ביחס לכל פרמטר לחוד. אז אני לקחתי באופן כללי ואמרתי בואו נגזור ביחס ל-PJ. PJ זה אחד מתוך הפים האלה. אז אם אני גוזרת ביחס ל-PJ, אז כאן נשאר לי XJ חלקי PJ, וכאן היה צריך לכתוב XK פלוס, לכתוב את המכנה,
אבל המינוס נכנס בגלל מה? בגלל הגזירה של הנגזרת הפנימית. ואז אני כותבת שזה שווה לאפס, ויש לי כאלה K מינוס 1 משוואות. זאת אומרת, המשוואה הזו נכונה לכל J שהולך מ-1 ועד K מינוס 1. אז יש לי כאלה K מינוס 1 משוואות. כל משוואה אומרת ש-XJ חלקי PJ שווה ל-XK חלקי PK. אז עכשיו, אם נמשיך את המשוואה הזאת, למעשה, ברגע שכתבתי משוואה, מה אני צריכה לכתוב כאן? במקום הפי הזה, מה אני צריכה לשים? כובע. ובמקום הפי הזה אני צריכה לשים כובע. למה אני כבר שמה כובעים? מפני שזה כבר הפתרון של המשוואה. נכון? זה כבר הפתרון. ברגע שכתבתי שווה לאפס, עד כאן זה הייתה גזירה. זה הנגזרת. ברגע שאני כותבת שווה לאפס, זה כבר פתרון ואני שמה כובע. אז הנה נשים עכשיו עוד פעם את המשוואה עם הכובעים, והמשוואה אומרת ש-PJ כובע שווה ל-XJ חלקי XK PK כובע. עכשיו אני מנצלת את העובדה שסכום הפים צריך להיות שווה ל-1, ואז כשאני מסכמת את כל ה-PJ'ים האלה, אז יש לי מצד אחד כאן סכום של XJ, ומצד שני יש לי את ה-XK במכנה, אז העניין של אלגברה די פשוטה, ואני מגיעה בסופו של דבר למסקנה, שהיא המסקנה האינטואיטיבית ביותר, שאומרת ש-PJ כובע צריך להיות שווה ל-XJ חלקי N. מה זה במילים בעצם XJ חלקי N? זה השכיחות היחסית, זאת אומרת, אם אני הייתי אומרת לכם, שמתוך 100, גודל מדגם של 100, 30 נפלו בקטגוריה מסוימת, והייתי אומרת, תעמדו לי את ההסתברות ליפול בקטגוריה הזו, באופן הכי טבעי הייתם אומרים שזה 30 חלקי 100. אז התוצאה היא מאוד ברורה ומאוד אינטואיטיבית, ואנחנו די היינו מצפים לקבל את התוצאה הזאת. עכשיו אם ככה, כל מה שנשאר לנו זה להציב את העמדים האלה בתוך למדה X, כדי לקבל בסופו של דבר את הסטטיסטי של יחס הנראות. אז בואו נראה אם ככה מה אנחנו עושים. אנחנו עושים ככה את הדבר הבא. אנחנו נציב, אני חוזרת כאן על דברים שאמרנו קודם. השערת האפס אומרת שפי שווה לפי אפס, כאשר הכוונה כאן וקטור שלם של פי, שווה לוקטור שלם של השערות על הפים, באופן ספציפי הכוונה ש-PJ שווה ל-PJ 0, ואז מבחן יחס הנראות במקרה הפרטי הזה, אומר לקחת את PJ 0 חלקי PJ כובע בחזקת XJ. את מי איבדתי כאן כשהצבתי ביחס הנראות? את מה צמצמתי כבר שלא מופיע כאן, לא במונה ולא במכנה? את ה-N עצרת חלקי X1 עצרת עד XK עצרת. את זה כבר צמצמתי, ולכן זה נשאר בצורה כזאת. עכשיו, בא אותו קטע שבו, כמו שאמרתי, אם הייתי מציבה כאן את העמדים המתאימים, לא הייתי יודעת את ההתפלגות, ולכן אני נאלצת להשתמש בתיאוריה הסימפטוטית, ולהסתכל על אותו דבר שקראנו לו הלוג של יחס הנראות המוכלל, ולהשתמש בעובדה שאני יודעת את ההתפלגות האסימפטוטית שלו. אז מה שאני אעשה, אני רק אכתוב, אנחנו נמשיך בשיעור הבא, אני רק אראה לכם שאני רק אכתוב את זה, אנחנו נציב את זה, ונשתמש בעובדה שזה מתפלג התפלגות חי בריבוע. ואת זה נמשיך בשבוע הבא. תודה רבה.